שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם שאני באמצע העלאה של סרטון שיצרתי של זה. אז אם אתם רוצים, זה יהיה בדסקריפשן. אז הנה אני עושה העתק בדסקריפשן של הסרטון שאני אעלה. זה יהיה לסרטון הזה, אבל בינתיים נשחק בעולם שאני יוצא עכשיו, שזה באמת עומד להיות לי עולם של בתים, וזה אני אזמין חברים, ואז אני וחבר שלי נתחרה, כל אחד בונה משהו ותגידו לי בתגובות איזה דבר יותר יפה. הבנתם? אם אתם רוצים תכתבו לי בתגובות ואני אביא לכם מפה שאני בונה מפה ואני אביא לכם. אם מישהו יודע איך אני יכול לקנות שרתים, אם מישהו יודע והוא צופה בי עכשיו, שיכתוב לי בתגובות אם הוא זה, שיכתוב לי בתגובות את הטלפון שלו ואני כבר אדבר איתו הוא יגיד לי איך לעשות את זה. סבבה? אז אני עושה יצירתי, אפשרויות נוספות שתוכחנו אותי. עכשיו אני מלמד אתכם בית למתקדמים, לא בית למתחילים. אז מה עושים? אתם צריכים עץ, מכונת דביקה, איך שיהודים קוראים לזה, וזהו. אם אתם ממש לא מתקדמים, אז ממש זה למתקדמים, בית הזה מתקדמים, לא, זה בית לא מתקדמים, כן, זה יהיה בית לא למתקדמים. תראו, זה ממש לא למתקדמים, בית דווקא שמתקדמים יכולים לבנות אם בא להם, אבל זה בית, יודעים מה? אני מלמד לכם בית למתקדמים. בית גדול עם 2 קומות, בית גם יפה, שעכשיו אני חושב עליו את האמת, לא בניתי אותו בשום מפה. טוב, אז
עושים. אני לא כל כך אוהב לעשות גג רפים בבית. מי שאוהב יכול להוסיף לו. אני עושה גג ישר. כן, קניתי מיקרופון חדש. שעד עכשיו יש לי מיקרופון מובנה במחשב, אבל אני קניתי אוזניות עם מיקרופון. אז תגידו אם שומעים טוב. אם לא שומעים טוב, אז אני אחליף את זה בחזרה למיקרופון המובנה. אם אתם רוצים, תכתבו לי בתגובות, אני יכול לקנות מיקרופון כזה, גדול כזה. לא אכפת. אם לא שומעים טוב, אני אקנה מיקרופון גדול. בסורווייבל בניתי בית יותר גדול. בסורווייבל גם בניתי אותו 2 קומות. אחרי שגומרים את זה, מוסיפים, כמובן אתם בוחרים איפה אתם מוסיפים את הלפידים. זה אמור להיות בית גדול. אם אין לכם כוח, אז אתם יכולים לעשות את הבית הזה, אבל זה... עכשיו מוסיפים פה לפידים, אני אוהב לשים. שמים זכוכית. אתם רוצים ממני? אתם רוצים זה? אתם סדרת סורווייבל, אז זה. אז אני עם זומבים. פה אתם עושים ככה. אתם עושים ככה. אתם בוחרים כמה אתם רוצים שהמקפדת תראה. אני מצלם בגרסה שאני מאוד אוהב דווקא. יש לנו רודה 7.2. יש בה סוסים, שטיחים, הוסיפו הרבה דברים.
עכשיו פה יהיה לי עוד קומה. פה אם יש לכם כוח תמלאו את כל אלה. כן, אתם ממלאים בסוף את הכל. ככה. טוב. מורידים את זה, מורידים את זה. תראו. נעשה את זה ככה. ככה. תזכרו שזה למתקדמים. אני ממליץ שמתקדמים יבנו את הבית הזה, כי אנחנו מתקדמים יש חומרים האלה. כן, לפעמים זה עושה לי את זה. תראו, אתם צעים פה. טוב, כמובן שזה מתקדמים, אתם יודעים. זה, אם אתם בגרסה שלי, אתם יכולים גם לשים את זה, או את זה. טוב. עכשיו שמים לא משנה. פותחים, מסתכלים. יש לכם פה חנויות כאלה. וככה. נראה לי שרק מתקדמים יוכלו לבנות בית כזה. נכון? וזה נפתח, עושים את זה גם פה.
פה בצד הזה אני כל עושים. אתם שמים פה אחד כזה, שנפתח לפה, סלומה, ואתם שמים פה, כמובן זה רק למתקדמים שגם השיגו כפר, אז אתם שמים פה אתם שמים, כדאי שתעשו את זה ביצירתי ותהפכו אחרי זה להישרדות. אם אתם לא יודעים, אני העליתי סרטון של צ'יטים. שלוש נכון יפה. עכשיו אתם עושים כאן יהיה מרפסת, טוב, אז כאן יהיה מרפסת. רגע אחד, נחזור אליכם, כדי שהבית יהיה מסודר. טוב, אז חזרנו. כמו שאתם רואים, באמת גמרתי. זה רק גרסה 1.7 או למישהו שיש שלג, אז הוא יכול לשים את השלג. כן, 1.7. לא עשיתי כלום, נגעתי במה שצילמתי, עצרתי את הסרטון, בניתי עוד קומה, ולא עשיתי כלום חוץ ששמתי פה סולם, בקומה השנייה אין כלום. השארתי מרפסת הזאתי, אם ככה בניתי אותה.
לא כל כך קשה, בניתי משהו כזאת אורווה, אבל טוב, גמרנו, ביי.